שלום וברוכות הבאות לגפן בדף היומי, שיתוף פעולה בין הדרן לבין ישיבת רישה. אני יעל שמעוני ואני שמחה ללמוד איתכם שתי קטעים מהר"ן לקראת סיום פרק. אנחנו נלמד גם הלכה וגם אגדה כדי שלא נצא כאורחות מכאן ומכאן. אז בואו נלמד, קודם כל נתחיל בדף ל"א ואחר כך נעבור לדף ל"ב לקראת סיום המסכת. אז המשנה, בדף ל"א יש כמה משניות, והמשנה הבאה היא משנה שבה הר"ן מרחיב מעט ומוסיף לנו אינפורמציה שהיא אינפורמציה חשובה וגם עוסק בענייני גרסה. אומרת המשנה, שאיני נהנה מישראל לוקח ביותר ומוכר בפחות, שישראל נהנים לי לוקח בפחות ומוכר ביותר, ואין שומעים לו. שאיני נהנה להן והן לי ייהנה לעובדי כוכבים. אז מה הסיטואציה שיש לנו כאן? אדם בעצם נודר הנאה, הוא אומר אני לא רוצה ליהנות, כן, אני בעצם מונע את ההנאה שלי מאחרים, או מונע מאחרים ליהנות ממני. מה הדבר הזה יוצר? המשנה אומרת שבעצם אדם שעשה כזה מהלך, צריך להיזהר בכל קנייה ומכירה של דברים שלו, שלא יעבור על נדרו. ובעצם נוצר כאן מצב מאוד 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 בעייתי, שאם אדם יאמר שגם הוא לא יכול ליהנות והם לא יכולים ליהנות ממנו, אז בעצם הוא לא יוכל ליהנות מישראל ויצטרך ליהנות מעובדי כוכבים, בעצם למכור ולקנות מעובדי כוכבים בלבד. מה בדיוק הסיטואציה? אז המפרש כאן, כן, שזה נמצא בצד של רש"י, אבל כמו שאמרנו בעבר, זה לא רש"י, זה המפרש. אז הוא מסביר קצת יותר ונכנס לפרטים. אז הוא אומר ככה, כשהמשנה אומרת שאני נהנה מישראל, לוקח מהם ביותר ומוכר להם בפחות. כלומר, בזול, ונמצא שאינו נהנה מהם. כלומר, האדם הזה, נגיד, הוא מוכר ספרים, הוא מוכר רהיטים, הוא מוכר אוכל. ברגע שהוא אמר שהוא לא נהנה מישראל, אז הוא צריך תמיד למכור בזול, כלומר, פחות מהרווח שלו, כדי שהוא לא ייהנה מהם. בהמשך הגמרא גם הוכיחו שלא רק בפחות, אלא אפילו שווה בשווה גם לא. באותו דבר, אם הוא אומר שישראל לא ייהנו ממנו, אז הוא צריך למכור ביוקר. הוא צריך בעצם שיקנו ממנו באופן שאין רווח לקונה. וכאן אומרת המשנה, ואין שומעים לו. אז איך מפרש המפרש את המילים האלו ואין שומעים לו במשנה? כתיאור מצב, בואו תסתכלו, שלא ימצא אדם שיהיה שומע לו בדבר זה, שבשביל נדרו מוכר לו בזול ויקח ממנו ביוקר. זאת אומרת, המשפט הקצת לא ברור הזה בתוך המשנה, לדעת המפרש הוא בעצם תיאור מצב. זאת אומרת, בן אדם שנדר נדר כזה, יכול להיות שתיאורטית הוא יכול לקיים אותו, כן? אין בעיה, הוא פשוט ימכור ויקנה לא ברווח. אבל אומרת המשנה, תכלס, פרקטית, זה לא יעבוד. מי יסכים לעסקה כזאת שהיא מנוגדת לכללי השוק? הר"ן מתחיל מאותה נקודה של המפרש, אבל אז מציע גרסה אחרת, וגם מעורר תשומת ליבנו לנקודה מעניינת בתוך הדין של המשנה. אז פותח הר"ן ואומר, מה זאת אומרת, אתה לוקח פחות או מוכר ביותר ואין שומעים לו? מה זאת אומרת אין שומעים לו? כלומר, אין לו תקנה לקח ולמכור לישראל, אלא אם כן ייקח בפחות ולמכור להם ביותר כשלא שאין לו ממנו, אבל אין שומעים לו בני אדם להפסיד ממונם. זה ניסוח אחר של דברי המפרש, כלומר יש פה תיאור מצב, שכמו שאמרנו בתיאוריה, יש כאן דרך לקיים את הנדר, אבל הפרקטיקה תהיה בלתי אפשרית. ממשיך הר"ן ואומר ואית דגרסה, וזו נקודה מאוד מאוד חשובה, שהגרסאות בתוך הגמרא, לא רק נושא שעסקו בו במחקר כמובן, אלא הראשונים עצמם עסקו הרבה בגרסאות, גרסאות הן תלויות בכתבי יד, וכאן אומר הר"ן שיש לו גרסה אחרת, יש ספרים לפניו שגורסים, אי שומעין לו בחיריק, כלומר, לא אין שומעים לו, אלא הנון של המילה אין נמחקה, ומה שיש לנו אי שומעים לו. מה זה אי שומעים לו? אז אי זו מילה בארמית, מסביר הר"ן, כלומר אם שומעים לו. זאת אומרת, לא כתוב כאן במשנה איזושהי אמירה גורפת שלעולם האדם הזה לא יוכל לקיים נדרו כי הוא לא ימצא אנשים כאלו, זה בלתי אפשרי. אלא בעצם אדם שנדר נדר כזה, הוא תלוי בחסדיהם של בני אדם. אם הם ישמעו לו,
אז הוא יצליח לקיים את נדרו, ואם לא, אז לא. אז זאת אומרת, אין פה שלילה מוחלטת של כזה תרחיש במשנה, אלא שלילה יותר עדינה. מעניין שיכול להיות שיהיו אנשים דתיים, כן, רחמנים, שיאמרו שעדיף שהאדם הזה יישאר בתוך הקהילה וימכור ויקנה, אפילו לא ברווח, כן? כך בעצם מציע הר"ן, בעוד שהגרסה הקודמת אמרה שדבר כזה הוא בלתי אפשרי ולא ייתכן שהקהילה היהודית תסייע לאותו אדם בהתנהלות הזאת. עכשיו ממשיך הר"ן ואומר, תדע לך שהדבר הזה הוא נכון אפילו בנכסים שקנה לאחר נדרו. ההערה הזאת של הר"ן היא בעצם אמירה שמעוררת אותנו לשאלה, אם לא שאלנו עד עכשיו. כלומר, למה המשנה כל כך משוכנעת שאדם שנדר כזה נדר הוא בעצם תקוע? הרי לכאורה הנדר הזה הוא רק על המצב, אותו מצב עכשיו, נכון? הוא אמר, אני לא רוצה שיהנו ממני, אני לא רוצה שאני אהנה מאחרים. לכאורה הנדר חל רק על אותה סיטואציה, אז כל הדברים שהיו לאדם הזה באותו רגע הם, עליהם חל הנדר, אבל לא על נכסים עתידיים שיהיו לו. והוא היה הר"ן, שימו לב שלמשנה ברור שזה לא נכון, זאת אומרת המשנה חושבת שגם בנכסים עתידיים, בנכסים שקנה לאחר נדרו, עדיין הנדר יחול. איך זה יכול להיות? מסביר הר"ן, דאף על גב, דקיים עלן, דאין אדם עושה דבר שלא בא לעולם על חברו. אני מילה כשאוסר בפירוש דבר שלא בא לעולם, כפירות דקל או כפירות שעתיד לקנות. הנה מבורמי הנכסה עליך שאינו אסור אליו אותה נכסים שלו באותה שעה, הנה מבחילופיהן, משנות כגדולים דאמו, והוא גופה איבה יאללה נקמן בפרק השוטפין, דף ממצאים. כשנגיע לדף ממצאים, אז אנחנו נראה את הדיון על דבר שלא בא לעולם בנדר. אז אומר הר"ן, באמת הדיון הזה הוא נכון, אבל זה רק שמישהו אומר במפורש שהוא מכיל את הנדר שלו על חפץ שלא בא לעולם, כמו פירות עתידיים שעשויים לצמוח, או שהוא עתיד לקנות אותם. אבל, אומר הר"ן, באוסר הנעתו על חברו, כיוון דאיסורא בהנאה דידי איטליה, ואי הוא, הייתי בעולם, נמצא שאם ימכור למודרים, נכסים שקנה לאחר מכן, שווה בשווה, הרי הוא מענה אותם, היא לכך אסור. אומר הר"ן, שמישהו נודר הנאה, אז הוא בעצם נודר על עצמו, על גופו, והוא תמיד נמצא כאן. אז אולי מבט ראשון היה נדמה לנו שהנאה עתידית זה דבר שלא בא לעולם, כן, ולכן הנאות עתידיות לא יחלו באותו הנדר, אז לא, כיוון שהניסוח של הנדר הוא בעצם לתלות בהנאה שלי, ואני אכן נמצאת בעולם. אז זו הייתה ההלכה שמאיר בפנינו הר"ן, כלומר שיש לשים לב שהמשנה שלנו כאן מניחה שנדר כזה בעצם יוצר מצב שבו אדם לא יכול בכלל ליהנות מישראל, ולכאורה הייתה שאלה שהראוי היה לשאול, אולי האדם הזה פשוט ייהנה מנכסים עתידיים שהוא יקנה לאחר הנדר? תשובה, בגלל אופי הנדר, נדר על הנאה, אז הנדר הנאה תולה את הנדר באדם עצמו ולא בנכסיו, וממילא יש לנו כאן מצב שהנדר יחול. עכשיו, אחרי שראינו באמת את העיון הקצר הזה בתוך הר"ן בענייני הלכה, אני רוצה גם שנעבור לדף הבא, שהוא דף רווי בהגדה לסיום הפרק, ונראה גם שם הערה יפה ומעניינת של הר"ן. אז בדף למדבד בנדרים עוסקים בענייני ברית מילה, ועוסקים גם במשה וגם באברהם, ויש מאמרה של רב יהודה בשם רב. אמר רב יהודה, אמר רב, בשעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, התהלך לפניי ויהיה תמים, מחזתו רעדה, אמר שמה יש בי דבר מגונה, כיוון שאמר לו, ואתנה בריתי ביני וביניך, נתקררה דעתו, ויוצא אותו החוצה. אמר לפניו, ריבונו של עולם, הסתכלתי במזל שלי, ואיני אלא בן אחד, ואיני ראוי להוליד בן. אמר לו, צא מהצטגננות שלך, אין מזל לישראל. אמר רבי יצחק, כל המתמים עצמו, הקדוש ברוך הוא מתמים עמו. שנאמר מחסיד התחסד עם גבר תמים, תתאמם. אמר רבי יושעיה, כל המתאמים עצמו, שעה עומדת לו, שנאמר, תלך לפניי ויהיה תמים, וכתיב היית לאב המון גויים. אמר רבי, כל המנחש לנחש, שנאמר, כי לא נחש ביעקב, והמלמד א' כתיב, אלא משום מידה כנגד מידה. תני אהבה ברי דרבי זרח, כל אדם שאינו מנחש, מכניסים אותו במחיצה, שאפילו מלאכי השרת אינם יכולים להיכנס בתוכה, שנאמר, כי לא נחש ביעקב ולא קסם בישראל. אז יש לנו כאן מדרש שעוסק בתמימות. מהי אותה תמימות
של אברהם. והגמרא כאן מתגלגלת ומציגה כמה אפשרויות, בעצם אומרת שאברהם הניח כל מיני הנחות, והקדוש ברוך הוא דרש ממנו לשחרר את ההנחות שלו ולהבין שהם עשה לישראל, ובעצם על ידי אותה תנועה, שזו היא התנועה של התמימות והביטחון מהקדוש ברוך הוא, כך זכה אברהם ללידת יצחק. והסיום כאן של הגמרא, תנאי אהבה, כן? אז אהבה זה שמו אחד הבנים של רבי זרע. אז קודם תראו איזה שם יפה של בנו של רבי זרע, קוראים לו אהבה. ומה זה תנאי? אז אהבה, בנו של רבי זרע, היה מה שנקרא תנא. כלומר, התפקיד שלו היה לומר מזיכרון כל מיני מימרות של התורה שבעל פה. והוא מביא מזיכרונו ומדיעותיו את המימרה הבאה, כל אדם שאינו מנחש, מכניסים אותו במחיצה, שאפילו מלאכי השרת אין יכולים להיכנס בתוכה, שנאמר כי לא נחש ביעקב ולא קסם בישראל. אז יש פה בעצם אמירה בתוך הגמרא, שהתמימות היא מקדמת את האדם למקום מאוד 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 גבוה או פנימי, בקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא. ועל פנם זו אמירה שתמימות היא מדרגה מאוד מאוד גבוהה של דבקות, של קשר, של חיבור לקדוש ברוך הוא, של ביטחון בקדוש ברוך הוא. שימו לב איך הר"ן מפרש את האמירה של אהבה בנו של רבי זרע. אומר הר"ן כך, כעת יאמר ליעקב ולישראל מה פעל אל. שמלאכי השרת, שימו לב מה הר"ן עשה כאן. הגמרא ציטטה תחילתו של פסוק, והר"ן משלים את סופו, נכון? הגמרא אמרה, אהבה אמר, שנאמר כי לא נחש ביעקב ולא קסם בישראל וגומר, והר"ן בדיבור המתחיל שלו ממשיך, כן? כעת יאמר ליעקב ולישראל מה פעל אל. כבר כאן מתחיל הפירוש, ואומר הר"ן שמלאכי השרת ישאלו לישראל מה פעל אל, לפי שמתוך שאינם מנחשים, מכניסים אותם למחיצה שאין מלאכי השרת יכולים להיכנס בה. אז אומר הר"ן, מה שאהבה ברית רבי זרע אומר, מה זאת אומרת להכניס למחיצה שאפילו מלאכי השרת לא נמצאים בה? כלומר, שאדם תמים ידע יותר על העתיד מאשר מלאכי השרת. כלומר, נוצר פה סוג של פרדוקס, כי אומר הר"ן, בעצם מה שכתוב פה זה שאדם שהוא תמים, שאינו מנחש, אז הקדוש ברוך הוא מכניס אותו פנימה למחיצה, ואז יש לו ידיעות שאפילו למלאכי השרת אין, ולכן המלאכים מעצמם באים ושואלים את עם ישראל, תגידו לי, מה הקדוש ברוך הוא הולך לעשות? אז זאת אומרת, הצד של התמימות בעצם מסתיים בידע הרבה יותר גדול, זאת אומרת, זה לא שהתמימות נשארת. האדם התמים לא ממשיך להיות אדם שלא יודע מה יהיה איתו, כן? אלא דווקא האדם התמים הוא בעל הידיעות הכי מבוססות לגבי עתידו, כן? כי הקדוש ברוך הוא מגלה לו כל מיני רזים ונסתרים. ואומר הר"ן, ונראה בעיניי, נאה חינם היא מידה כנגד מידה, שמתוך שאינו הולך לקראת נחשים ידע עתידות, אלא בוטח בהקדוש ברוך הוא, משום הכי, הקדוש ברוך הוא מגלה לו רזי עולם, שאינם גלויים למלאכי השרת. אומר הר"ן, אולי זה נראה לכם ממש לא תואם את הגמרא, הפירוש שלי, כן, מדברנו פה על אדם תמים, ואני בעצם מתאר אדם שהוא בכלל לא תמים, דווקא יש לו ידע אלוקי. אז אומר כאן הר"ן, אתם צריכים להבין שתמימות זה לא מה שאתם חושבים, תמימות זה ביטחון בקדוש ברוך הוא, כן? זה תמימות. ולכן באמת התוצאה של תמימות, היא ביטחון בקדוש ברוך הוא, ממילא הקדוש ברוך הוא בוטח בחזרה. כך שהאדם התמים, לאדם המתבונן בחוץ, לא יהיה תמים כלל וכלל, לפי שיטת הר"ן וראות עיניו של הר"ן, כי בעצם תמימות זה לא חוסר ידיעה או פעולה מתוך חוסר הבנה, אלא תמימות זה פעולה מתוך ביטחון. ומה שמאפיין את מידת התמימות, בעצם הביטחון, ואם אנחנו בוטחים הקדוש ברוך הוא, הוא בוטח בנו בחזרה. אז לקראת סיום הפרק, ראינו גם הלכה וגם אגדה בענייני הר"ן, שהוא באמת ראשון נפלא שמלווה את הלימוד שלנו במסכת נדרים. אני מקווה שאתם נהנתם,
גם מדברי ההלכה וגם מדברי ההגדה, ושתמשיכו בשמחה בראש חודש זה, לקראת הפרק הבא במסכת נדרים. כל טוב ולהתראות בקרוב.